יש פינצטה אולי שמה? יכול להיות שיש לו צ'ופצ'יק. יש בה כחול הזה, איזה פינצטה? יש בה כחול פה? כואב? כן. כאילו זה לא זה, אבל אך זה כזה תקירה. תקירה היא פה? לא. כן, כן. לא, עכשיו אני כבר לא רואה משהו. כלום. בוא נסתכל. תשים ליד, ליד, קצת.